אנחנו עושים הפסקה ברצף של ארבע פרשיות. קראנו בשבת הקודמת פרשת שקלים. השבת הפסקה. סתם חשבתי שלפעמים יש משמעות להפסקה. צריך לפעמים לעצור. זה רעיון שלפעמים אדם רץ, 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 תעצור רגע. תעצור כדי לקלוט, כדי לעכל את מה שחווית, את מה שעברת. לפעמים אנחנו, מה שנקרא, במרוצה, רצים, רצים, יש עניין גדול לפעמים לעצור. אני אומר, השבת הזאת אנחנו עוצרים ברצף של הפרשיות, כי רוצים לדאוג שפרשת זכור תהיה ממש ממש לפני פורים. אז השבת הזאת אפשר להתרכז בצורה ממוקדת בפרשת השבוע, פרשת פקודי. קודם כל, היא סוגרת את ספר שמות. דבר ראשון. ודבר שני, היא סוגרת את כל מלאכת המשכן. הפסוק אומר, אלה פקודי המשכן, משכן העדות. רש"י אומר, יש פה רמז לשני בתי המקדש. משכן, משכן העדות. שני בתי המקדש. שהם מהווים משכון! מה זה הגדרה של משכון? אתם לא יודעים קצת מה הוא מציע. מה זה משכון? אדם מבקש הלוואה. אפשר הלוואה? הלוואה. אני לא מכיר אותך, מאיפה? מי ערב לי שאתה תשלם לי? אז הוא מביא לו משכון. מביא לו איזה חפץ יקר. הוא אומר, אם וכאשר לא אפרע את החוב, קח לך את המשכון. רבותיי היקרים, בתי המקדש שלנו הם היו כמשכון עבורנו. ויש לזה גמרא, מסכת קידושין כמדומה למד עמוד ב'. שם הגמרא מתארת שאחד האמוראים, אבא שלו ביקש ממנו לשתות איזה כוס מים. עד שהלך הילד והביא, ואבא שלו נרדם, נמנם. מה אנחנו היינו עושים? שמים את הכוס, בהצלחה שתתעורר, אתה תשתה. לא! לא! מה עשה הבן? רבותה, אנחנו עוד מעט, עוד כמה שבועות אנחנו, יש לנו זמן שנקרא בין הזמנים. שמעתם על הזמן הזה? או, השם ישמור ויציל אותנו מהזמן הזה. כן, שאלה מה עושים? אולי זה דווקא זה זמן, זה מה שדיברנו. בין הזמנים, מה עושים בו? אולי עוצרים. זה זמן לעצור, לחשוב. לנקרא בין הזמנים. מה עשיתי? ומה אני עתיד לעשות? לקחת את בין הזמנים ולמנף אותו לדברים ערכיים יותר. אני רוצה לבדוק עכשיו. למדתי, רבותה, חצי שנה. חצי שנה זה היה הזמן הזה. זמן חורף הזה היה ארוך. מה היה שם? מה עשיתי שם? ולקראת מה אני משפר? לקראת הזמן הבא. אולי זה גם מה שפתחנו, המושג שנקרא הפסקה. לעצור, לבדוק מה היה, לבדוק לקראת מה אני הולך. לכן יש את הפרק זמן הזה של העצירה. אבל יש עוד דבר חשוב בבין הזמנים. אנחנו נפגשים עם ההורים. ועכשיו יש לנו אפשרות שהיחס שלנו להורים ישתנה מהיחס שהיה לנו שהיינו בישיבה התיכונית. עכשיו אנחנו מבינים. התרוממנו. מבינים מה זה ערך של דאגה, מה זה ערך של כיבוד הורים. עכשיו יש לך את האפשרות. כל משימה שאומרים לך אתה עושה, לא שואל שאלות.
המשימה שמטילים עליך, אגד, כלום, הנני, אני ראשון, כל בקשה אני עושה. רבותיי, בן אדם נעמד עם הכוס, חכה שאבא שלו יתעורר. אתה מבין מה מדובר פה? אומרת, הגמרא הייתה סייעתא דשמיא. תוך כדי זה שהוא מחכה עם הכוס, הייתה לו איזה קושייה בראש, פצצה. לא ידע איך לאכול אותה. מה הקושייה? כתוב במזמור תהילים. תהילים המחולק. מזמור בספר תהילים! מה המזמור? מזמור לאסף, אלוהים, באו גויים בנחלתך. באו גויים בנחלתך, גוואלדק, מזמור? מזמור? באו גויים בנחלתך, תימאו את היכל קודשך, שמו את ירושלים לעיים, תל חורבות. מזמור? ככה אתה פותח את המזמור? פותח את הפרק במזמור? פלא. נו, בגמרא אין הסבר. היה לו סייעתא דשמיא. מה סייעתא דשמיא? היה לו סייעתא דשמיא. הוא הצליח להבין למה כתוב מזמור, וזה פרשת השבוע. שמה? שהקדוש ברוך הוא, במקום חס ושלום להשמיד את ישראל, החריב את בתי המקדשות. זה המזמור. הבאנו פעם על דוד המלך, מה שאתם אומרים אצל שושי. למה דוד המלך לא זכה לבנות את בית המקדש? נו, נו, נו. אז מה שושי אומרת? נו, מה היא אומרת? שפך דמים. שפך דמים? שפך דמים? זה איש קדוש. מה אתה שפך דמים? הוא אוהב לראות דם? הוא בידיים שלו. מגן על עם ישראל. זה איש קדוש. אתם יודעים איך קוראים למחנה ישראל? פה בחן יונס, איך קוראים להם? איך התורה קוראת להם, לחיילים? בוא אני אגיד לך, לא תאמין. שואל אותי, תתחיל להעלות אותי על מדים עכשיו. זה מה שאני לא אגיד. חיילי ישראל, עזבו מה שאתם שומעים בתקשורת, מה התורה אומרת. חיילי ישראל נקראים בשם מערכות אלוהים חיים. זה הביטוי שדוד המלך מכנה את חיילי ישראל. שעומד דוד המלך בצד אחד, ובצד שני עומד שש אמות וזרת, שש אמות וזרת! גוליית! מה אומר לו? אתה חירפת מערכות אלוהים חיים. אתה קיללת וצחקת על חיילי ישראל. אני אראה לך מה זה. אז דוד המלך לא יבנה את בית המקדש? הוא הכתובת למי שאמור לבנות את בית המקדש. כתוב במדרש, אם הוא היה בונה, אם הוא היה בונה, לא היה נחרב. תבין מי זה דוד המלך. זה מה שהתחדש לאותו בן כאשר הוא החזיק את הכוס לאבא שלו. מזמור לאסף. זה מזמור, צריך להגיד על זה מזמור. שהקדוש ברוך הוא את הכעס שלו, לא חס ושלום, הפיל עלינו. הפיל על עצים ואבנים. הפיל על בית המקדש. עניין המשכן, מצאנו בו כל מיני גישות. אבל היום אני רוצה לשתף אתכם. יש שרצו לומר שהמקדש והמשכן הם באים כנגד המשבר שהיה בחטא העגל. אז רבותיי, אני שומע פה, תראו איתי רגע!
אני שומע פה נימה שכאילו המקדש והמשכן הם בדיעבד. אתם איתי, חבר'ה, או לא? אתה אומר, בגלל שישראל, נו, בגלל שישראל ירדו בעגל, היו צריכים משהו שיחבר אותם לקדוש ברוך. מה אתה אומר? יש שמדברים בסגנון הזה. אבל לאותם שמדברים אני רוצה לשאול שאלה אחת. אחת בלבד. כתוב שבשירת הים, עם ישראל התרומם. עמית, אתה לא מבין. כתוב שראתה שבחה על הים מה שלא ראה. קשה להגיד את זה. קשה לי להגיד את זה. ראתה שבחה על הים מה שלא ראה יחזקאל בן בוזי. שבחה! היא התרוממה בגובה כזה, כמובן, לא בגלל מדרגתה הפרטית, כי שפחה, היא התרוממה מצד החיבור שלה לישראל, לכלל ישראל. עם ישראל הגיע למדרגה כזאת שהוא ראה מחזות אלוהים, ראה השם יש מלחמה, הקדוש ברוך אני רואה אותו, השם יש מלחמה, השם שמו, הוא נלחם פה. רבותיי, שאדם נמצא במדרגה כזאת גבוהה, מדרגה רוחנית כזאת, מה הפסוקים המתוארים שם? אתם יודעים מה כתוב שם? אתם אמרתם את זה, אומרים את זה כל בוקר. מקדש השם כוננו ידיך. שאתה נמצא במדרגת חיים כזאת גבוהה, שאתה משפים אותך למדרגה של יחזקאל בן בוזי במראות הנבואה שהוא חזה, וכבר אתה באטמוספירה כזאת, רבותיי, אנחנו התרוממנו לרמה כזאת גבוהה. מדברים איתי על מקדש! מכון לשבתך פעלת השם! זה בדיעבד? זה בגלל שהשתפלנו למדרגת עגל? אז למה אתה מדבר שאתה נמצא במדרגה כזאת גבוהה, אתה מדבר איתי על מקדש ומשכן? רבותיי, זה פצצה אטומית, אין מה להשיב על זה! אין מה להגיד על זה, מה שאני אומר לכם עכשיו. אין מה להגיד. מה שתדבר. ברמב"ן מובא, תשמעו טוב, השוואה בין מעמד הר סיני לבין פרשת השבוע שלנו בפקודי. אומנם זה פסוקים שכתובים בסוף הפרשה ואתם כבר רדומים שמה? אבל אומר הרמב"ן, אני רואה התאמה של פסוקים אחת לאחת. כבוד השם שוכן, כמו שהיה במעמד הר סיני, כבוד השם שוכן כאן, אצלנו, בסיום מלאכת המשכן, אחת לאחת. הקבלות מפליאות בין שתי המעמדות האלה. כאילו הוא אומר, אני לוקח את מעמד הר סיני שהיה בגדול, ואני רוצה שאתה תלך איתו יום יום בקטן. זה הסוד וזה העניין של המשכן שבפרשה. אנחנו מסיימים. זהו. אחרי הציוויים ואחרי המבנה, השכינה יורדת לתוך המחנה, ואומר הרמב"ן, זה התכלית של כל ספר בראשית ושמות. זה המקב הפטיש. אתם יודעים מה זה מקב הפטיש? זה הסוף של כל התהליך. יש מלאכת מכה בפטיש, דוגמה, אחרי שאדם חתן, הלך לאיזה חיית, מאלף עטף, השאר איזה שנץ כזה קטן פה בבגד. רבותיי, השנץ הזה שמוציאים אותו, לפעמים זה קורה, לא שמים לב. לפעמים אתה קונה חולצה יפה לכבוד שבת. ואז אחרי שאתה לובש אותה, לפני שאתה הולך לבית הכנסת, או שאיפה אתה רואה את זה בתוך שבת, פתאום אתה רואה פה איזה חתיר, שנץ כזה, איזה חוט כזה קטן, אתה מוציא אותו אינסטינקטיבית, אתה מוציא אותו אינסטינקטיבית, זה מקי בפטיש. כמו הבערה, כמו בישול, לא להירדם, חי סלטים. זה נקרא אב מלוכה, מקי בפטיש. גמר מלאכה? גמר מלאכה זה נקרא. רבותיי, פרשתנו זה המקב הפטיש. כבוד השם שוכן על המשכן.
רבותיי, היה לנו מנצח. כמו שיש מנצח על תזמורת, יש מנצח על מלאכת המשכן. מי היה המנצח? בצלאל בן אורי בן חור למטה יהודה. הוא היה המנצח הגדול על מלאכת המשכן. אבל היה איתו עוד מישהו. אתם יודעים מי היה איתו? ואיתו העולייה בן הכי סמך למטה? דן. דווקא מהפחותים. שמתם לב? לוקחים את השבט הכי גבוה, יהודה, מלכות, ומצרפים לו את השבט הזוטר ביותר. איך זה קשור לפרשת זכור? קודם אני צריך להגיד לבד. ויזנב בך כל הנחשלים אחריך! כל האלה האחרונים, מחוץ למחנה האלה, מי הם היו? דן! מאסף לכל המחנות! רבותיי שרוצים לבנות את המשכן, בנו אותו שבט מרכז מספר אחד ואת השבט אחרון השבטים. יחד נבנה המשכן. פלא פלאים, מעניין. אבל בואו נדבר על בצלאל. בואו נדבר על האיש הזה. יש גמרא מפליאה, אפשר לדבר עליה שבוע. גמרא במסכת ברכות. משהו מרתק. כמדומני רש"י מביא את זה על הפרשה בסוגריים אמנם, את הגמרא הזאת. אבל היא כתובה, מי שרוצה למצוא את המקור הראשוני, האותנטי לזה, גמרא, מסכת ברכות, דף נ"א עמוד א'. כתוב בפסוק, אמר רב שמואל בר נחמני, אמר רבי יונתן, שבשעה שמשה רבינו פנה אל בצלאל ואמר לו, חביבי, תתחיל לבנות. מה תבנה? ארון, מנורה ומשכן. מה, מה? לא. לא, קודם כל בונים משכן. אחרי שבונים משכן, בונים ארון. אמר לו, מה פתאום? אמר לו, כן. אמר לו, מי אמר לך? אמר, אני, קדוש, ככה שמעתי מהקדוש ברוך הוא. אמר לו, תשמע, יפה. למדן אתה, איך אתה ידעת את זה? לא סתם קוראים לך בצלאל. בצלאל היית וידעת. זה גמרא ברכות נ"א עמוד א', גמרא פילית. לא הבנתי. מי פה המבולבל פה? מה אמר הקדוש ברוך הוא למשה? מה משה רבנו עבר לבצלאל? לא הבנתי מה קורה פה. מי נגד מי? גמרא בסנהדרין בדף זין. הגמרא אומרת שמשה רבנו מידתו הייתה מידת הדין. לשון התלמוד, ייקוב הדין את ההר. זו הייתה מידתו של משה רבנו. מצד שני נאמר על אהרון, אוהב שלום ורודף שלום ומשים שלום בין אדם לחברו. רבותיי, מי הפרנס הנוסף שהיה לעם ישראל, גמרא בתענית בדף ט', שלושה פרנסים טובים. משה, אהרון ומרים. יפה. מרים ובצלאל, יש קשר או לא? כן. בצלאל, בן אורי, בן חור למטה יהודה. מי היה חור? אז מה הקשר בין מרים לבין בצלאל? הוא היה הנין שלה. זאת אומרת, הוא היה מיוחס עד למרים. רבותיי, שלוש פעמים, לא בשנה, שלוש פעמים בספר שמות. רש"י טורח להסביר לנו מי זה חור, נעים להכיר. אומר רש"י שלוש פעמים, חור? מי זה חור? אומר השחור, בנה של מרים היה. שלוש פעמים רש"י טורח להסביר את זה. מי יש לנו פה בעל קוירה, אולי יעזור לנו. איפה מוזכר חור בספר שמות? פליז, בבקשה, קדימה. א', כתיסה. מה ראית בכתיסה שמה? והנה אהרון וחור. מה? נו? שמה? תומכים בידיו. תומכים בידיו. לא, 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 לא.
בפרשה אחרת. יש בפרשת בשלח, זה קריאה בתורה שקוראים אותה מתי? פורים! במלחמה עם המולק! תמכו את ידיו מזה אחד ומזה אחד! מי תמך את ידיו? אהרון וחור! מה רש"י אומר שם במקום? חור? מי זה חור? חור? בנה של מרים היה. בוא נתקדם. משה רבנו הולך לקבל תורה. את מי הוא משאיר פה בתוך העם, כדי שאם יהיה איזה סכסוך, מבעל דברים ייגש עליהם, גמרא בבא קמא, מבוא ועוד בית, יגיש ראיה עליהם, מי זה? מי, את מי הוא משאיר פה למטה? אהרון וחור. מה אומר רש"י? חור? בנה של מרים היה! איפה עוד ראינו את חור? אה? חור כרפס ותכלת. חור כרפס ותכלת, הוא כבר במגילה, כבר היא... יפה! לא. ראו קרא השם בשם בצלאל בנו... עוד אתם יודעים מה אני הולך להגיד עכשיו, כן? אומר השחור, בנה של מרים היה. רבותיי, זה מפליא. זה פלא פלאים, מה קורה פה? בוא נשמור את זה. בוא נשמור את זה. רבו ישי, משה רבינו, איש אלוקים, 40 יום ו-40 לילה, נמצא אי שם, מה לא רגיל. יש אולי רוצים לומר, זה הסיבה שהוא לא, אולי לא יכל להכניס את ישראל לארץ, לארציות. כי הוא איש אלוקים! קודש קודשים! קדוש מבטן האיש הזה! הוא מעביר התורה, רבותיי, אספקלריה מהירה! מה שהוא מקבל הוא נותן! הוא לקח את הגוף שלו והביא אותו למדרגה שאין הבדל בין הפנים לבין החוץ! קרא לו פרוז'קטור, אין מסכים! רבותיי, נזרוק את כל המסכים! קרן אור פניו, הייתי צריך לשים מסכה כדי לראות אותו. זה גם קשור לפורים. כי קרן אור פניו. אין מחיצה. הגוף התעלה למדרגה של רוח. לא רגיל. קרן אור פניו. הוא צריך לשים מסכה כדי שתפגוש אותו. לא רגיל, זה משה רבינו. מה, מצד שני, אהרון, רבותיי, אהרון. זה לא רגיל היה. הוא היה... מה שנקרא עם העם, היה ממש ממש מחובר אל העם, חיבור פנימי נפשי עם עם ישראל. ומה עם מרים? מרים הבחינה שלה הייתה המיצוע בין משה רבינו לבין אהרון. מי מהגשרת? מי הייתה משלבת ביניהם? מרים. רבותיי, מי השושלת? חור. אומרת הגמרא שם במקום, בצלאל היה יודע לחבר שמיים וארץ. כך מפורש בגמרא בברכות נוני. זה האיש! יודע לצרף. לחשוב מחשבות. מה זה לחשוב מחשבות? רב חיים מוולוז'ין. הקים ישיבה, ישיבת וולוז'ין. גם הרב הגדול, הרב קוק, למד שם בישיבה הזאת, מי שלא יודע. אז כדי להקים את הישיבה, צריך תקציבים. אז רב חיים שלח, והרצים יצאו דחופים, בדבר המלך. מלכי רבונו, התחילו לצאת, כל בעיירות. רוצים להקים ישיבה, רוצים להקים ישיבה. והיה איזה נדיב אחד שהיה רגיל לתרום לישיבה, סכום מסוים קבוע. והשליחים שהיו יוצאים להביא את הכספים,
היו מחטטים את רגלי. לימים אחד השלוחים אמר, תראו, אני, אם יהיה לי פה איזה סוס ועגלה, ואני אלבש בגדים יפים, אז יש סיכוי שאני אוכל להביא הרבה יותר כסף לישיבה, וגם אני אוכל להגיע ליותר מקומות, מאשר כל פעם לעבור ממקום למקום. שאלו את רב חיים, נכנסו פנימה אל הקודש. הסכים. לקחו קצת כסף ממה שהיה, נתנו לו. קנה סוס, עגלה, בגדים יפים. נכנס לאותו גביר, אותו נדיב. נתן אולי מעט ממה שהיה רגיל, להגיד. הוא היה רגיל להיות נדיב, נותן סכומים יפים. אמר, זה מה שאני נותן וזה. חזרו לרב חיים, סיפרו לו. אז הוא אמר, אני לא מבין למה הוא לא רגיל לתת. אז רב חיים בעצמו הלך לאותו גביר. הלך רב חיים לאותו גביר. אמר לו רב חיים, מה יום יומיים, השנה משנתיים, אתה רגיל לתת סכום יפה, מה קרה השנה? עמית! אמר לו, תשמע טוב רב חיים, הכסף שאני נותן, אני לא נותן אותו בשביל הסוסים והקרקרה פה, או בשביל הבגדי שרד האלה שלובש אותו שליח. אני נותן אותו בשביל תלמידי החכמים שאוכלו ללמוד. אני רואה שברוך השם, יש לכם קרקרה, יש לכם... אני לא צריך לקבל יותר. ואז אמר לו רב חיים, רבו ישראל, מה אמר לו רב חיים? אמר לו רב חיים, תגיד לי, אתה למדת קצת חומש? קצת. אומר לו, שמעת על בצלאל? אומר, כן. אתה יודע מה כתוב עליו? כתוב עליו שהוא יודע, כן, עכשיו מחשבות, לעשות בזהב ובכסף ובנחושת. מה הכוונה בדבר? מה זה לעשות? מה זה לחשוב מחשבות? מה יש לחשוב מחשבות? מה אתה לומד עכשיו סוגיה? התקף כהן? מה לחשוב מחשבות? אמר לו רב חיים, אדם שהיה מביא כסף לתרומת המשכן, ידע בצלאל לקחת את אותו כסף ולאיפה לייעד אותו. האם לייעד אותו לחצר, לעזרה, לקודש, או לקחת אותו לקודש הקודשים פנימה? במה זה הדבר היה תלוי? הדבר היה תלוי בנפשיות של הנותן. למה הוא נתן? הוא נתן שיראו, שופוני מה שאומרים היום. שיראו אותי, שנתתי. את הכסף שלך ניתן לחצר. אבל אחד נתן מתוך הפנים שלו, כי הוא רוצה להיות מחובר לקודש, בלי פרסומות, בלי שמות. בצלאל ידע שאת הכסף הזה צריך לקחת אותו פנים, פנים, לפני ולפנים אל הקודש פנימה. אמר לו, אתה שאתה נותן, אם אתה נותן עם הלב, אז את הכסף שלך הוא ילך ישר לתוך פיהם של תלמידי החכמים. אל תדאג. אבל אם אתה נותן בשביל פרסומת, אז הכסף שלך ילך למספו של הסוסים, של השליח. זה בצלאל. בצלאל ידע לקחת את כל מה שניתן, את כל הנדבה, מה עושים עם הנדבה, לדעת לחבר את זה למקום הנכון, לייעד את זה למקום הנכון. רבותיי, משה רבינו זה איש המהות, איש התוך, איש האידאה. בצלאל הוא האיש המעשי, שלוקח את הדברים ומיישם אותם פה בארץ. אתם יכולים לקרוא לזה רצוי ומצוי. אתם יכולים לקרוא לזה העולם הזה והעולם הבא. ואת הדבר הזה פגשנו, רבותיי, לא רק פה עם משה רבינו. פגשנו את זה בפרשה נוספת, אי שם בפרשת יתרו. לא יודע איפה הייתם אז? אז כבר נפגשנו עם המימד הזה של משה רבינו. משה רבינו, רבותיי, נעמד ושופט את ישראל מן הבוקר עד הערב. אמר לו, יתרו, איך אתה יכול להחזיק מעמד? אבון תיבול, אתה לא תוכל להחזיק מעמד. אתה לא יכול.
ישראל תרחנים, פסקו לו ככה, הוא הולך לה, עוד פעם רוצה, פותח עוד פעם את הקייס. לא, לא מספיק, לא עוד פעם. תרחנים, עקשנים, תבוא לטיבול. הוא אומר לו, אתה צריך להציל סמכויות, שרי מאות, שרי חמישים, שרי עשרות. זה לא הלך ככה, אתה לא יכול לבד. רבותיי, אתם יודעים מה אבן עזרא אומר? איפה הוא גדל משה רבינו? אתם יודעים איפה הוא גדל? איפה הוא גדל? על הברכיים של פרעה. רבותיי, צחוק הגורל. שבתאי! צחוק הגורל! משה רבינו משחק עם הכתר של פרעה מלך מצרים. רבי ישראל, לא יאומן מהקדוש ברוך הוא מסבב סיבובים. יושב בשמיים ישחק. מי שמפרנס ומי שמגדל את המושיע של ישראל, זה פרעה. נראה לי, בכל התנ״ך אתם לא תצאו דבר יותר מפליא יותר מזה. שחק איתו עם הכתר, רבו ישראל. הוא מגדל אותו. פרעה מגדל את משה רבנו, זה לא יאומן. תגיד לי, מה, הקדוש ברוך הוא לא יכול לסדר לו איזה בית מלון אחר? מה? מה קרה? הקדוש ברוך הוא חסר לו תכנונים? למה דווקא הכניס אותו פנימה שמה? אומר אבן עזרא, הקדוש ברוך הוא יודע מה שהוא עושה. הוא רוצה לגדל אדם בעל חוסן, בעל יכולת הנהגה. לומד את תכסיסי המלכות, רבותיי, מצרים דאז. מצרים דאז, רבותיי, זה שיא החוכמה. זה שיא העוצמה של אז, מצרים. מי לא הגיע למצרים? משה רבינו התחיל שם והמשיך כמלך 40 שנה בקוש. תגיד לי, הוא צריך עצות מיתרו שייתן לו עצות? הוא בעצמו מלך. מה הוא צריך עצות? אגב, יתרו היה יועץ. יועץ של מי? תעזור לי. יועץ של פרעה. הוא צריך שייתן לו עצות. רבותיי, משה רבינו הוא הערך המוחלט. האמת הצרופה. שהקדוש ברוך הוא אומר לו, תעשה משכן ותעשה כלים, משה רבנו בכלל לא מסתכל ולא רואה ממטר את המשכן. מה הוא רואה? הוא רואה רק את התוך. הוא רואה את המהות. הקדוש ברוך הוא אמר לו, תעשה משכן. אבל הוא לא רואה את המשכן, הוא לא סופר את המשכן. כי הוא הולך ישר אל הפנים, אל המהות, אל הארון, אל המנורה, אל המזבח. הקדוש ברוך הוא אמר לו, אני יושב פה רבותיי קושי הפצצה. אם הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו, קודם כל לעשות משכן ואחרי זה את הכלים, מה הוא אומר הפוך? איך הוא אומר הפוך? הוא לא אומר הפוך. הוא שומע משכן וכלים. אבל הוא חי כלים קודם. הוא חי את המהות. זה משה רבנו. אבל בצלאל שמע כמו שצריך. קודם כל משכן ואחרי זה כלים. הוא אומר לו, בצלאל, הקדוש ברוך הוא, כלים שאני אוסף, אני אכניס אותם. איפה אני עושה את הכלים? יש כלים ככה מפוזרים? אני בונה משכן, בונה בית, כמנהגו של עולם, ומכניס את הכלים פנימה. אמר לו, יפה אמרת, באמת ככה הקדוש ברוך הוא. לא הבנתי, אז מה אתה שמעת שלא, שאני לא שמעתי? וצלל יותר משה רבינו בנבואה? אין בלתו. רמב״ם, 8 פרקים. יסוד שביעי, נבואתו של משה רבינו, וזה מדרגת חיים אחרת לגמרי. רבותיי, זה רבותיי לקח גדול בשבילנו. אני רוצה להמחיש את זה. שני בוגרי ישיבה תסדר שיצאו. שניים! אני מכיר אלפים, אבל שניים אני רוצה לציין אותם. יצאו אחרי 5-6 שנים בישיבה. בסדר. למדו, עובדים, איזה מפעל. ביום אחד מן הימים הייתה הפסקת חשמל. חברת החשמל הודיעה שייקח
4-5 שעות, עד שיחזירו בחזרה את החשמל למפעל והמשיכו לעבוד. טוב, השעה הייתה 12 בצהריים. מנהל העבודה אמר, תשמעו, אין לי מה להשאיר אתכם פה, אתם מסיימים ב-4:30. לחיים טובים ושלום. כל אחד איש לו עליו ישראל, כל אחד משוחרר מבחינתי. שני תלמידים, שני עובדים, מקבלים ב-12:30 בצהריים הודעה שהם חופשיים, יכולים לחזור הביתה. מניעים את האוטו. איפה אתה מניע את האוטו? אתה מניע את האוטו לקניון הקרוב? או שאתה מניע את האוטו אל בית המדרש, אל בית המדרש הישן, או החדש. הבנתי. לכאורה שניהם. מה ההבדל בין שניהם? מה ההבדל בין שניהם, רבותיי? האחד אומר, סיימתי את הישיבה. נגמר. אני צריך לצאת לעבוד, מה אתה רוצה? אני צריך לעבוד! צריך לחיות, לפרנס את המשפחה, מביא לך דרשות מהרב, שמישהו יפרנס את המשפחה שלו, יגיע כפי חגית אוכל, השכב טוב לך, גמר עוד, אומר בגמר עשר ברכות מצויה. השני אומר נכון, הכל אמת. אבל מה אני שם לי מול העיניים? את האידאות שלמדתי, את הערכים שקיבלתי, את התורה הגדולה, שתמיד צריך שהיא תהיה בראש המעיינות שלנו, תמיד עליה לחשוב, תמיד דעתי עליה, דעתי עליה. דברים שאנחנו נדבר בעזרת השם לקראת בין הזמנים, דברים של חיי אדם. רבותיי, מי צודק? משה רבינו או בצלאל? מי צודק? משה או בצלאל? אתם יודעים מה התשובה? שניהם צודקים. אנחנו צריכים את שניהם ביחד. אם אתה שם אצל משה רבינו, אתה מנותק. אם אתה אצל בצלאל, אתה רק בחומר. רבותיי, השילוב הזה שיודע לחבר שמיים וארץ. זה הסוד של המשכן, גם של המקדש. נקודת החיבור בין שמיים לארץ. אדם צריך שהראש שלו יהיה בשמיים, הוא בארץ. הוא ודאי בארץ, הוא במפעל, הוא עובד. אבל איפה הראש? איפה המחשבות? איפה המאוויים? איפה הרצונות שלך? זה משה רבינו. הוא מצד אחד מראה לך את האמת המוחלטת, האבסולוטית. ואתה צריך לקבל ממשה רבינו את האמת האבסולוטית הזאת. ומצד שני, לקבל גם מבצלאל את העשייה, את היציאה, את היצירה. אבל לא להישאר, לא אצל משה רבינו, ולא להישאר אצל בצלאל. לשמוע את משה רבינו אומר לך, כלים, כלים! אחרי זה משכן. ולשמוע את בצלאל שצועק ואומר לך, משכן! ואחר כך כלים. אתה צריך לשמוע גם את משה רבינו וגם את בצלאל. אם אתה שומע רק אחד, אתה מפספס. אתה מאבד. צריך לשמוע את שניהם. אוזן אחת שומעת את משה רבינו, האוזן השנייה שומעת את בצלאל. וככה אתה מגיע לשלמות של חיבור בין שמיים וארץ. זו דרך אחת ליישב פה את המדרש הזה. אולי נחתום בדברי הרב עובדיה יוסף. הרב עובדיה יוסף זצ"ל יישב את המהלך הזה בדרך אחרת. אמר הרב עובדיה יוסף, המשכן הוא ביטוי למסגרת, למשהו שהוא מתחם אותך. זה התפקיד של המשכן, המבנה של המשכן היה, החצר של המשכן היה, ובפנים שמת את הכלים. אומר עובדיה יוסף, המשכן זו עירת שמיים של האדם. עם עירת שמיים אתה יכול להכיל ולקבל את הדברים הפנימיים. אז מה קודם? עירת שמיים
או קודם כל תורה ומצוות. אומר בצלאל, רגע, אם נראית אלוקים במקום הזה, והרגוני. צריך קודם כל את עירת שמיים. ברגע שיש עירת שמיים, אין עירת שמיים היא חוכמה. אז קודם כל צריך את עירת שמיים, את המבנה, ואחרי זה אתה להתחיל לצוק תוכן לתוך המשכן. הוא אומר העובדיה משה רבינו, מה זה עירת שמיים אצל משה רבינו? הוא אומר, גמרא במסכת ברכות למד ב', כתוב שם, מה השם אלוקיך דורש מעמך? כי אם לעירה, רשימה שם ארוכה. אומרת הגמרא, מה זה? כאילו אתה אומר למישהו, אתה צריך לסיים, ש"ס, בבלי, ירושלמי, את כל כתבי הרב. מה השם אלוקיך דורש מעמך? איזה רשימה ארוכה? אומרת הגמרא, כן, בשביל משה רבנו זה קטן. עירת שמיים בשביל משה רבנו זה קטן. אומר הרב עובדיה יוסף, בגלל שאצל משה רבנו עירת שמיים זה כלום. מה הוא רואה ישר? רואה ישר את הכלים. אבל בצלאל אומר לו, לא, רגע, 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 זה משה רבנו, אתה במדרגתך, אנחנו עמך, צריכים קודם כל מסגרת, צריכים קודם כל את עירת שמיים. אחרי עירת שמיים, אנחנו בעזרת השם נצוק את התוכן. שבת שלום.